תיכנסי כבר לאוטו, תיכנסה. בואי נצא מהסרט הזה, תיכנסי כבר לאוטו, תפסיקי לבכות. בדרך. אני לא מכיר מילה. כי אני פה. במשפט. שסוגרים מיליאר. כי אני פה. אתם מילים צריך. במשפטים. יותר מהדמעות האלה. אפילו יותר מכל הטיפות האלה. תיכנסי כבר לאוטו וניסע עומדת בגשם בוכה גאה בלי קול מה את לוקחת בגדל? מה את לוקחת של השאלה? הצדק היחידי על האדמות תסתכל לי גם על העיניים תגיד איזה חתיכה צדק לא מי יודע מה אולי רק עבר לרגליך אבל גם כן חתיכה צדק של עקב לרגליך אז תפסיקי לבכות את הבן היפה הזה תיכנסי כבר לאוטו וניסע Yeah.